Alifa. Salam adami khosham chala. Salam khosham khalifa. Maslom kha. Bisad gam bo למדתי TV Zoom, אונליין אדוני. אתה מוכשר מאוד. קודם כל אני רוצה לברך אותך כנציג ממשלת איחוד האמירויות ונציג נאמן של השייח' מוחמד בן זייד, מנהיג גדול, על התרומה שלך לשלום. זה שלום היסטורי, אמרתי, זה לא רק בין מנהיגים, זה בין העמים, אתה מבטא את זה תרתי משמע. אז באמת מברוק ותודה רבה לך. תודה רבה לכל היהודים והישראלים באיחוד האמירויות, ואני מקווה לראות אותך בקרוב. אני מאוד מחכה לראות אותך גם באיחוד האמירויות, אבל אני רוצה גם לראות אותך פה. אז אני מבקש, זו בקשה אישית שלי, שאתה תצטרף למשלחת כשתבוא לארץ, אתה תתקבל פה באהבה גדולה, כמו שקיבלתם את המשלחת שלנו. בעזרת השם, בעזרת השם, אדוני. תודה רבה, אינשאללה. אינשאללה. תודה. תודה, אדוני.